عشرين وأحد. شالوم أني بيت. ما هو؟ ما هو؟ إيش جيبور هو؟ إيش جيبور أو جيبور؟ جيبور. إيش جيبور؟ جيبور. إيش جيبور؟ إيش جيبور؟ هجيبور بسادي. هجيبور بسادي. جيبور ميتسري. جيبور ميتسري. جيبوريم. جيبوريم. هم جيبوريم. جيبوريم. شني جيبوريم. شني جيبوريم. ما هو؟ ما هو؟ إيش هو؟ إيش هو؟ ما عساها إيش؟ ما عساها إيش؟ ماذا ما؟ ماذا ما؟ ما لفنة ألف ه رش ما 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 لفنة عين أو حت ما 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 ز ما هو ما عسى ما عساها إيش؟ ما عساها إيش؟ هإيش هلخ هإيش هلخ هإيش هلخ ما هي؟ ما هي؟ إيشا هي؟ إيشا هي؟ ما عستاها إيشا؟ ما عستاها إيشا؟ هإيشا هلخا هإيشا هلخا هإيش هلخ هإيشا هلخا هإيشا هلخا ما هو؟ إيش هو؟ مي هإيش هزي؟ شمو أفرام شمو أفرام ما عسى أفرام؟ ما عسى أفرام؟ هو هلخ هو هلخ ما هي؟ إيشا هي؟ مي هإيشا هزوت؟ شماه بيت ما عستا بيت؟ ما عستا بيت؟ هي هلخا هي هلخا أفرام هلخ بيت هلخا هإيش هلخ هإيشا هلخا هإيش هلخ هإيشا هلخا
Me'asa ha'ish? Me'asa ha'ish? Ha'ish ba. Ha'ish ba. Me'asta ha'isha? Me'asta ha'isha? Ha'isha ba'a. Ha'isha ba'a. Ha'ish ba. Ha'isha ba'a. Ha'ish ba. Ha'isha ba'a. Ha'ish halach. Ha'isha halcha. Ha'ish ba. Ha'isha ba'a. Hagibor ba. Me'asa hagibor? Hagibor ba. Hu ba. Me'asiti? Me'asiti. Halachti. Ani halachti. Me'asiti? Me'asiti? Bati. Bati. Ani bati. Halachti. Bati. Ani halachti. Ani halachti. Avram, ata halachta. Ata halachta. Ani halachti, vegam ata halachta. Ani halachti, gam at halacht. Gam at halacht. At halacht. גם אני הלכתי. אתה הלכת. אני הלכתי. ואת הלכת. אברהם, מה עשית? הלכתי. הלכת. הלכת בדרך. הלכתי בדרך. הלכת. בית, מה עשית? אני הלכתי. גם אני הלכתי בדרך. את הלכת בדרך. הלכתי. את הלכת בדרך. הלכתי בדרך. אברהם, מה עשית? באתי. באת. אתה באת. גם אני באתי. הנה. גם את בת. באתי. מה עשיתי? מה עשיתי? מה עשית? מה עשית? מה עשית? מה עשית? מה עשה? מה עשה האיש? מה עשתה?
מעשתה האישה. אני הלכתי. אברהם, אתה הלכת. אתה הלכת. את הלכת. הוא הלך. היא הלכה. אני באתי. אתה באת. את באת. הוא בא. היא באה. אני הלכתי. אתה הלכת. את הלכת. הוא הלך. היא הלכה. הלכתי. באתי. אברהם בא. הילדה באה. הילד בא. הגמל הלך. האיש בא. האישה באה. החמור בא. האיש הלך על ראש ההר. האיש הלך במדבר. האיש הלך בדרך. האיש הלך בהר או על ההר. אברהם הלך. איה האיש אשר בא. והוא האיש אשר הלך. איה האישה אשר הלכה. היא האישה אשר הלכה.
והיא האישה אשר באה. איה האיש אשר הלך במדבר? איה האיש אשר הלך במדבר? הוא האיש אשר הלך במדבר. והוא האיש אשר הלך בשדה. איה הדרך אשר הלכתי בה? איה הדרך אשר הלכתי בה? זאת הדרך אשר הלכתי בה. וזאת הדרך אשר הלך בה האיש. אל, אל. האיש הלך אל ההרים. האיש הלך אל ההרים. העם הלך אל הים. העם הלך אל הים. הנערה הלכה אל הבית. הנערה הלכה אל הבית. האישה הלכה אל הים. האישה הלכה אל הים. האיש הלך אל הים. האיש הלך אל הים. האישה הלכה אל שתי הנשים. האישה הלכה אל שתי הנשים. שלום.